לאורך כל ההיסטוריה האנושית, אנשים רצו שלום ותמיד היו מלחמות. היום אלפים מתים בדרך לאירופה. מה כל כך טוב באירופה שאין במזרח התיכון? והתשובה היא במילה אחת, שלום. היעדר שוויון בין יהודים לערבים באזורנו במערכת יחסים של כובש ונכבש, הביא לסבבי אלימות חוזרים ונשנים שאת האחרון אנו חווים כעת. עשרות שנות כיבוש ונישול, פריחה של התנחלויות, פיגועים, אינטיפדות, דיכוי של המאבק לשחרור, כיפוח, מעצרים מנהליים. ברקע, מהדהדים כלי התקשורת נרטיבים של מנהיגים. אין פרטנר. אין פרטנר. צריך להבין אחת ולתמיד, הטרור אינו נובע מתסכול בשל היעדר התקדמות בתהליך המדיני. הטרור נובע מן הרצון להשמיד אותנו. מזה שנים אנחנו שקועים כולנו בשיח עקר שבו אנחנו משכנעים את עצמנו שאין פרטנר, אין ברירה, צריך להתרגל לחיות עם הסכסוך. We are 600 families who've all lost an immediate family member to the conflict. And we have the message of what is going to happen in the conflict. Nobody's talking about that. How are they going to negotiate? Are they going to get together? What are they doing? Nobody says anything about this whole situation and the violence continues. אני תמיד עומד משתאה מול האשליות של אחרים שמוכנים להמשיך בתהליך הזה ולקרוא לו שלום. אני אומר מספיק כאבים, מספיק דם. חייבים לפתוח את הראש, לפתוח את הלב ולהתקדם. בעוד הכיפאון המדיני מתמשך כבר שנים, יוזמות אזרחיות משותפות של ישראלים ופלסטינים להפסקת הכיבוש ולחתירה להסדר מדיני ממשיכות להתקיים כל הזמן והן לא מעטות. המטרה שלנו זה ליצור קונגרס ציבורי למסע ומתן, שנציגי ציבור ישראלים יפגשו נציגי ציבור פלסטינים לקונגרס גדול בעל כוח פוליטי כדי לנהל מסע ומתן לשלום. אנחנו מבקשים מכל קבוצה, ישראלים ופלסטינים, לבוא עם ארבע נושאים שהם הכי חשובים להם כדי לגמור את הסכסוך. עצם קיום המפגשים קודם כל מוריד חרדה. לנו יש חרדה מהצד הערבי הפלסטיני, להם יש חרדה מאיתנו. המפגשים האלה מלמדים או יוצרים איזה מצב שגם הם בני אדם. באותו דבר הם רואים אותנו גם כן פה כבני אדם. אנחנו מדברים על מולדת אחת לשני עמים שעל בסיסה היא איקון איחוד שנקרא ישראל פלסטין. שזה מודל של קונפדרציה. הקונפדרציה תכיל בתוכה שתי מדינות סוברניות, ריבוניות לכל דבר, דמוקרטיות, ששואפות להיות שוויוניות בתוכן לכל האוכלוסיות שגרות בה, ישראל ופלסטין. אנחנו חייבים להסתכל קדימה, לתת כבוד לעבר, לתת כבוד לזיקות ההיסטוריות, למה שקרה לשני העמים כאן, למה שקרה לארץ הזאת במשך השנים האלה, אבל לא להגיד שאנחנו צריכים להוכיח מי צודק בכל דבר. לא נוכל להתקדם בצורה כזאת. אני לא חושבת שהעמדות פה כל כך מרוחקות. יש קיצונים, יש קיצונים בכל צד, אין ספק. השאלה היא הגדרה, השאלה היא מי. אז לשבת בבית ולהגיד, עד שתיפול לי ההגדרה בדיוק מדויקת אליי, אני לא זזה. או לשבת בבית ולחכות עד שהצד השני יזוז ויעשה את שלו. לא, מה? אני אחכה להם? אני רוצה משהו, אני אעשה אותו. אנחנו מבקשים שיהיו איתנו בו, כאן ועכשיו, של ראש הממשלה, של אבו מאזן, של כולם, שיבואו כאן ועכשיו, ויראו איזה תמיכות יש בו, איזה שלווה של שלום שיש בו, איזה קשר וגשר שיש בו. העם הפלסטיני שהוא תוקף והוא כועס, לא מפני שהוא שונא, אלא מפני שהוא חוסר התמודדות עם הסבל היומיומי. צריכים לשנות את התנאים של העם, לא רק לדבר על השלום. Мы не звери, мы обычные люди, никого не обижали.
ни сидят, ни израильтянам, ни арабам, они не преступники, это простой народ, хочет жить. לצד יוזמות אזרחיות לשיח בין הצדדים, מתרבות גם פעולות אזרחיות לסיוע במאבק הפלסטיני לשחרור ובהתמודדות של הפלסטינים עם הכיבוש. אנחנו מסרבות להתעלם מהסבל של נשים מעבר לחומה הזו. אנחנו מאמינות ביכולתנו לפרק חומות, את החומות הפיזיות שבינינו, ולהבטיח עתיד צודק ושפוי לנשים הפלסטיניות והישראליות. מפגש עיקר בין ישראלים לפלסטינאים, שיוצר בעצם חוויה מיידית של אפשרות אחרת, שכן אפשר להיות ביחד, כן יש דברים משותפים, כן אפשר לעבוד ביחד. אם אין לי מתנדבים ישראלים או מאירופה, אני לא יכול לבוא לכאן לבד, בגלל שזה מסוכן. זה אחד הדברים שנותנים לי תקווה, כי זה טקס שבאמת מנסה לא רק להתרכז במתים, אלא גם להסתכל קדימה ולדבר על מה טוב לחיים. ואנחנו חיים פה יחד עם פלסטינים, אנחנו חייבים להבין את זה וגם להכיר בכאב שלהם. שיחות ופעולות לסיום הכיבוש אינן קלות לעיכול הציבור הישראלי. הן נחשבות שנויות במחלוקת ונתפסות כוויתור, כחולשה. התקשורת בארץ בוחרת להתעלם מהן, שמה הצופה יעביר ערוץ, שכן הרייטינג עולה דווקא בהצגת אסונות ופיגועים, בקריאה להתכנס בעצמנו, להתאחד תחת תחושת גורל אכזר משותפת, ללא אפשרות לתקווה, לעתיד טוב יותר. תות פקט שאתה מיס נסידי את הדקזר ההתאמור, что есть возможность и встречаться, и поговорить. Это тоже доказывает, что нету расистских народов. Есть расистских правителей, которые направляют народ на расистскую направление. المستقبل مش بإيد نتنياهو فقط، المستقبل بإيد طفل فلسطيني كمان بجباليا وبإيد مستوطن موجود ببيت إيل أو بأي مستوطنة كمان. في شعبين على هاي الأرض مش ممكن يفنوا، مش ممكن ينتهوا.